טוב, שמי יוסי כהן. חלק מכירים אותי, חלק כמובן לא. הרוב לא מכירים אותי. שמי יוסי כהן, כמו שאמרתי. אני מנהל את מחלקת הגניזה של ארכיון המדינה, ובנוסף אני מנהל מחלקת הסריקה, שתי מחלקות שאוחדו יחד. גם החלטה של יעקב, החלטה מאוד מאוד מושכלת ונכונה, ולא נכנס לזה כרגע. אני אדבר על פרויקט הסריקה באופן כללי, שכרגע מנוהל בארכיון המדינה, ולאחר מכן אני קצת אדבר על מה שעשינו עם פרשת ילדי תימן. פרויקט הסריקה, כמו שאמרתי, מחולק אצלנו לשני חלקים. החלק העיקרי שלנו מתבטא בזה שאנחנו, ארכיון המדינה, מאתר את החומרים שלדעתנו הם החומרים שהציבור הרחב מתעניין בהם, ושיש דרישה מאוד מאוד גבוהה לאותם חומרים. ברגע שאנחנו מאתרים אותם, אנחנו מוצאים אותם לסריקה. תהליך הסריקה הוא לא תהליך של לוקחים את המחז, זורקים אותו לתוך איזשהו רכב ומסיעים אותו לאותה חברת סריקה שסורקת לנו. הוא תהליך מאוד מורכב, ולפעמים הוא לא פשוט בכלל. מהסיבה הפשוטה, כמו שאתם יודעים, החומרים שנמצא בארכיון המדינה הם חומרים שלא נוצרו אתמול. יש לנו חומרים עוד מהתקופה של האימפריה העות'מאנית, חומרים מאוד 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 ישנים, חומרים מהתקופה המנדטורית, וכמובן חומרים מהקמת המדינה. בנוסף לזה שהחומרים הם מתקופות שונות, מדובר על חומרים שמבחינה ויזואלית נראים שונה, נראים אחרת לגמרי. יש לנו מה שקרה, יש לנו מפות, יש לנו תיקים בגדלים שונים, יש לנו תיקים שהדפים עצמם נראים אחרת. דפים, כמו שאתם מכירים, A4, אבל יש לנו דפים גדולים, דפים דקים, ועוד ועוד. חלק מהחומרים שלנו הם חומרים רישומים, קרי, מה זה רשום? זאת אומרת שבעצם כל תיק יש לו את המטה דאטה שלו במערכת, אבל חלק לא קטן מהחומרים שבארכיון המדינה הם חומרים לא רישומים. וגם אותם אנחנו מעוניינים להוציא אותם לסריקה, ולכן התהליך הוא תהליך מאוד מאוד מורכב. כמעט עבור כל חומר שאנחנו מוציאים לסריקה, אנחנו נאלצים לעשות אפיון ספציפי לאותו חומר. האפיון מתבטא בזה שאנחנו קודם כל מגדירים מה החומר, מה הדרישה שאנחנו מבקשים מחברת הסריקה, ועל מנת לבוא ולתאם בעצם את הסריקה למערכות שלנו, עם חומר רשום, לא רשום, חומר מפות או לא מפות, וכך הלאה וכך הלאה. הנדבך הנוסף של פרויקט הסריקה שלנו בארכיון המדינה, וכמו שאתם יודעים, זה פרויקט סריקת האד-הוק. זאת אומרת, היום באתר, כל מי שנכנס לאתר של ארכיון המדינה, אתר מאוד מאוד מעניין, שם תמצאו את כל המטה דאטה שכל התיקים, מה שנקרא, שמוגדרים אצלנו החומרים הבלמסיים, החומרים הלא מסווגים, שם תמצאו את כל, באתר תמצאו את כל אותם תיקים, מה שתראו זה את המטה דאטה. לגבי חלק מהחומר, חומרים שכבר נסריקו, או שנסריקו באמצעות הסריקה התעשייתית, או שנסריקו באמצעות האד-הוק, אתם תראו גם כן את התיק הסרוק, אבל כל תיק שהוא לא נסרק והוא נמצא באתר, האנשים, הציבור הרחב, כמו שיעקב אמר, יכול לבוא ולהזמין את אותם תיקים. תיקים מהיבטים שונים, תיקים שיש להם נושא של חוץ, תיקים עם היבטים גניאולוגיים, תיקים עם היבטים של מקרקעין, כלכליים וכדומה, חומרים מאוד מאוד מגוונים. אני נמצא בארכיון המדינה תקופה מאוד מאוד ארוכה, מאוקטובר 93, והחומרים מאוד מאוד מעניינים. האזרחים, כמו שיעקב אמר, לא היו מי יודע מה מודעים, לא, ציבור מסוים כן ידע מה נמצא אצלנו, אבל מי שנכנס אלינו יכול לבוא ולעיין בחומרים מאוד מאוד מעניינים, ואנשים הרבה מאוד פעמים מופתעים ממה שנמצא אצלנו.
אישורים נוטריוניים, חומרים מאוד מעניינים, יש פה עורך דין, אני לא יודע כמה עורכי דין יודעים לגבי אותו חומר מעניין שיקרא אישורים הנוטריוניים. בעצם, סתם אם אני מדבר, למרות זה לא קשור לפרשת ילדי תימן, אבל אם אני אקח את החומר הזה, מדובר על חומר, אני לא יודע אם אנשים יודעים, היה פעם גוף שנקרא הנוטריון הציבורי, שפעל עד שנת 1977, ב-77 הופסיקה פעילותו, והיום על כל עסקת מקרקעין, כל נדל"ן שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו פונים לנוטריון, אבל עד אז היה את הנוטריון הציבורי שישבו בבתי המשפט, בכל בתי המשפט, מצפון הארץ ועד דרומה, ובחומר הזה אתם תמצאו שם הכל, עסקאות של נדל"ן, מקרקעין ועוד ועוד. אני אספר לכם קוריוס קטן. לפני בערך כ-3 שנים נתקלתי באיזשהו אישור נוטריוני שמאוד מאוד צחקתי ממה שהיה כתוב שם. בן אדם שרצה לבוא ולהוריש את כל מה שיש לו לאנשים מסוימים, והוא כתב באלה המילים: אני מבקש, פחות או יותר במילים האלה, לא להוריש את כל רכושי לאישה הרעה הזאת, והוא התכוון לאשתו, ואפילו המשטרה חתמה שם בתחתית אותו אישור נוטריוני. אבל חומר מאוד מאוד מעניין, גם כן האישורים הנוטריונים הירדנים דרך אגב נמצאים אצלנו, כמו שאתם יודעים, מ-48 עד 67 ירושלים המזרחי וכל האזור היו לא בידינו, וכל מה שנעשה באותו אזור גם כן נמצא כרגע ברשות ארכיון המדינה. אז כמו שאמרתי, בעצם כל אזרח שפונה, שנכנס לאתר שלנו, יכול לבוא ולאתר באמצעות האתר את אותם חומרים שלא נסרקו. אנחנו מקבלים, כמו שיעקב אמר, הרבה מאוד בקשות, כמות מאוד מאוד מדהימה של בקשות, ובכל יום ויום אני מקבל את כל אותם הזמנות, את כל אותם בקשות, אני מתרגם אותם, אני לא אפרט. אני מקבל את הבקשות, אני מעלה אותם למערכת שלנו, אני מקים מנות, בכל מנה אני מייצר מספר תיקים לאותה מנה, ואז אנחנו שולחים את אותם מכלים לחברת הסריקה. בסריקה התעשייתית, כמו שאמרתי, אנחנו מאתרים את אותם קבוצות, את אותם חומרים שאנחנו מעוניינים לסרוק אותם, ושולחים אותם לחברת הסריקה. לאחר שהם סורקים את החומר, החומר הפיזי חוזר אלינו, חוזר למקומם, ואז אנחנו מקבלים גם כן את תוצרי הסריקה. את תוצרי הסריקה אנחנו מקבלים אותם על גבי דיסק, ואת אותו דיסק אנחנו מטעינים לתוך המערכת שלנו, עושים הלבנה, מטעינים אותם לתוך המערכת שלנו, ואז בעצם כל מה שנסרק ממצב שאותו תיק, המצב שלו הוא פיזי, זאת אומרת יש תיק נייארי, זה הופך לסטטוס עבר דיגיטציה, ובעצם אנחנו על ידי לחיצת כפתור אנחנו רואים את תוצרי הסריקה. ואז אנחנו שופכים את זה, עושים איזושהי גזירה, שופכים את זה לתוך האתר. זה בגדול על פרויקט הסריקה, ככה על רגל אחת שיש לנו בארכיון המדינה. לגבי פרשת ילדי תימן, ברגע שהבקשה, הדרישה התקבלה אצלנו, ויעקב הנחה אותנו לגבי כל הפרויקט, לגבי אותה בקשה, אני בעצם קיבלתי את כל אותם רשימות של אותם חומרים הרלוונטיים שקשורים לפרשת ילדי תימן. בו ביום איתרנו את כל החומרים אצלנו, לפחות את המכלים אנחנו מאתרים בשניות. איתרנו את כל המכלים, אספנו את כל אותם מכלים, ומה שהיינו צריכים לבוא ולעשות, אנחנו לא שולחים את החומר כמו שהוא, יש מישהו אצלנו שעובר בעצם על המכלים מול הרשימות. אנחנו, כשאנחנו שולחים חומרים לסריקה,
אנחנו צריכים לוודא ב-100% שיש חפיפה מלאה בין הרישום שלנו, בין המטה דאטה שנמצא במערכת שלנו, לבין החומר הפיזי. במידה ויש תיק עודף, תיק חסר, או תיק שלא נרשם כמות שהוא ולא משנה למה, אפילו תאריך לא מי יודע מה מדויק, בהפרש של חודש ממה שאנחנו רואים בתיק הפיזי, אנחנו מתקנים את אותם רשימות, ורק לאחר שהרשימות מתוקנות והן חופפות ב-100% בין החומר הפיזי לרישום, אז אנחנו שולחים את החומרים לחברת הסריקה. במקביל אנחנו שולחים רק לחברת הסריקה קובץ, שבו בעצם רשום כל אותם, יש רישום מלא של כל החומר, ואנחנו מתחילים, שם מתחילים את תהליך הסריקה, שתהליך הסריקה מתחיל בראש ובראשונה בווידוי, ב-100% שמה שאנחנו עשינו הוא אכן מה שהם קיבלו, שלא תהיה חריגה, לא של תיק יותר, תיק חסר או משהו דומה. מבצעים את פעולת ההכנה, קרי מוצאים את הדפים מאותם תיקים, ואז פשוט שולחים אותם לסריקה. הסריקה נראית פשוטה, אבל בגלל שמדובר על חומרים מגוונים, אנחנו סורקים, אבל יש מצב שיש אולי מפה בתוך התיק, ואז אנחנו צריכים לבוא להוציא את המפה ולסרוק אותה במכונה אחרת. יש דפים שהם מאוד מאוד דקים והם לא עוברים בפידר, אז אנחנו או שמצלמים אותם או ששולחים אותם לסריקה במכונה אחרת. ומה שחשוב הוא כמובן חלילה לא לאבד באלף את התיקים ואת הדפים, ושכל דף יחזור למקומו בסדר שלו ב-100%. והעניין הזה נבדק על ידינו, כל מה שנסרק אצלנו לאחר הסריקה עובר מה שנקרא בדיקת איכות, בקרת איכות אצלנו. כל אותם תיקים נבדקים שאכן כל מה שאמור להסרק, יסרק, שיסרק באיכות הטובה ביותר, על מנת שמי שיכנס לתוך האתר יראה את מה שכתוב כמו שצריך. האיכות, שדרך אגב של הסריקה, היא איכות מצוינת. לפעמים אנחנו מקבלים הערות על תיק שלא נסרק מי יודע מה, ושאנחנו בודקים את זה פיזית, אנחנו רואים שבעצם הבעיה היא לא בסריקה, אלא הבעיה בעצם בתיק עצמו. כמו שאמרת, הרי מדובר על חומרים מאוד מאוד ישנים ומגוונים, ולפעמים התיק עצמו, התיק המקורי, הוא לא באיכות הגבוהה ביותר. ולאחר שסרקנו את הכל, אנחנו מקבלים את תוצרי סריקה, ואז אנחנו שופכים את תוצרי הסריקה לתוך המערכת. בפרשת ילדי תימן, אחרי שסרקנו את החומר, קיבלנו את תוצרי הסריקה, החומרים נשפכו אצלנו במערכת הפנימית שלנו, ואז העובדים שלנו היו צריכים לבוא ולעבור, כמו שיעקב אמר, לבוא ולעבור על החומר ולעשות את כל ההשחרות ואת כל החשיפה של החומר. זה מה שיש לי לבוא ולהגיד בעניין הזה של פרויקט הסריקה של ארכיון המדינה, וספציפית לגבי פרשת ילדי תימן.